שיעור מספר 8. הגוף. אוצר מילים. גוף. ראש. שיער. עין. אוזן. אף. פה. שן. בטן. לב. שריר. גב. יד. רגל. שחקן. טעם. אמת. בעיניי. פעם. אף פעם. עכשיו. כבר. חבל. אבל... בכלל לא. כאלה. למה? באמת. שמות תואר. שונה. שונה. חשוב. חשובה. יפה. יפה. מושלם. מושלמת. בריא. בריאה. חולה. חולה. פעלים. לאהוב. לראות. להרגיש. לחשוב. ככה מדברים. חתיך. חתיכה. העיקר הבריאות. שתהיה לי בריא. שתהיה לי בריאה. כואב לי הלב. באמת? זה. זאת או זו. אלה או אלו. זה אף. זה ראש. זאת עין. זאת אוזן. זאת רגל. אלה שיניים. אלה רגליים. ואלה עיניים. אוזן גדולה. ברבים אוזן, אוזניים. יד ארוכה. ברבים יד, ידיים. רגל קצרה. ברבים רגל, רגליים. שן, שיניים. עין, עיניים. כך קורה גם בשמות עצם רבים, המציינים זוגות של חפצים. נעל, נעליים. גרב, גרביים. מכנס, מכנסיים. של. נטייה של מילת היחס של, המציינת שייכות. שלי, שלך. שלך. שלו. שלה. שלנו. שלכם. שלכן. שלהם. שלהן. סלח לי, זה הכיסא שלי. סליחה, לא ידעתי שזה שלך. חשבתי שזה שלו. אני, אתה, הוא, אוהב לאכול. אני, את, היא, אוהבת לאכול. אנחנו, אתם, הם, אוהבים לאכול. אנחנו, אתן, הן, אוהבות לאכול.
אני אהבתי. אתה אהבת. את אהבת. הוא אהב. היא אהבה. אנחנו אהבנו. אתם אהבתם. אתן אהבתן. הם אהבו. הן אהבו. חבל שאני לא יפה כמו השחקן הזה. למה? הוא לא כל כך יפה. אבל הוא חתיך, לא? פעם אהבתי גברים כאלה. ועכשיו? עכשיו הטעם שלי שונה. פעם אהבת אותי. ועכשיו? אהבתי ואני אוהבת. אבל אין לי עיניים כחולות. אני אוהבת עיניים חומות. והשיניים שלי כבר לא לבנות. באמת? לא ראיתי. והגוף לא מושלם. זה בכלל לא חשוב. גם את חושבת שהעיקר הבריאות? חבל שאני לא יפה כמו השחקן הזה. אבל הוא חתיך, לא? ועכשיו? פעם אהבת אותי. ועכשיו? אבל אין לי עיניים כחולות. והשיניים שלי כבר לא לבנות. והגוף לא מושלם. גם את חושבת שהעיקר הבריאות?